יש האומרים ש-40 יום קודם שאדם יסתלק מן העולם, רומזים או מודיעים לו על כך. מוצאי שבת אני מקבל טלפון, ואביעד מודיע לי שהוא עשה תאונה, פשוט האוטו היה מחוק לגמרי. הוא יצא מזה ללא פגע. אני נוגע לו ברגליים, הכל בסדר. אומר, כן, אבא, הכל בסדר. וברוך השם שלא קרה לו כלום, אמרנו, בדיעבד, אולי אם היה לו קורה משהו, הוא לא היה יוצא לפעולה. כן. אביעד נולד בירושלים, ביוד באייר, 21 שנה קודם לאסון. אביעד בוחר, כדרכו כמובן, להתנדף לסיירת של גבעתי. אנחנו כהורים מאוד מודאגים, אבל הוא בוחר דווקא להיות בעזה, אשר אני שואל אותו למה, אביעד. אז הוא אומר, אבא, א', אתה חינכת אותי יחד עם אמא לתרום למדינה. לתרום, לתת מעצמך. דבר שני, אני יודע, אתה אבא, שהוא לא רק אבא, אתה אבא שהוא גם חבר. אני יודע שאתה לא תעמוד בפניי. הוא ידע ששם חסר חיילים בעזה, מאחר, וזה האזור המסוכן ביותר בזמן ההוא, שמאיים על מדינת ישראל, על עם ישראל. לפחות חצי מהשבוע הם היו מבלים את זמנם בפעילות מבצעית בתוך עזה. את זה לא ידענו רק לאחר מכן, כמובן, בפי המפקדים והחברים. משום מה, הפרידה שלנו הייתה כל כך מרגשת. נפרדנו בבכי, מחובקים. הוא יורד מהרכב, פוסע לכיוון התחנה המרכזית, מסתכל עליו. אני חוזר, כמובן, רוורס, כדי שאני אפנה את פניי אליו. אני מסתכל עליו, זו הייתה הפעם האחרונה שאני רואה את אביעד צועד כאשר התיק הגדול מונח על גבו, הנשק לצידו, הציציות, ציציותיו זלוגות, ואני פורד בבכי. מבצע פרשי הפלדה החל ביום שני, בחצות הלילה. עולים הבחורים על הנגמש, כאשר בנגמש טונה של חומר נפץ. שוב מבקשים את אביעד לקרוא תפילת הדרך, והוא נשמע היטב קורא תפילת הדרך, והם יוצאים לפעולה. לקראת אור בוקר של יום שלישי, הם מקבלים פקודה, מאחר ולא ניתן לפנות את הכלי הכבד, כי האש נורית מכל עבר לכיוונם, מקבלים פקודה לחזור, המבצע מסתיים, ואז תוך כדי סיבוב הנגמש, הם נורה אליהם טיל של RPG, הנגמש מתפוצץ, הבנים עולים בסערה השמיימה, חלקי גופותיהם של החיילים מפוזרות שם בשטח, המחבלים המרושעים אוספים את חלקי גופות החיילים, אחר כך הם יבואו לנהל מסע ומתן על מנת לשחרר אסירים. כמובן שאנחנו התנגדנו לדבר. י' באייר,
יום ההולדת ה-29 של אביעד. בטח יכולנו כבר לראות ממנו נכדים, כלה, בית, ואז כבר אולי לא הייתי צריך לעמוד פה לפניכם. אבל כך שם למעלה הוא רצה. לכל איש יש שם. ויעד הרבה מאוד נהג לטייל בטבע, להכיר את הארץ. מלך הארץ. תמיד חיפש את דרך הישר, עדין נפש. תמיד כשפנה אליי או לאימא, ראשו תמיד היה מורחק כלפי מטה, מתוך ענווה וכבוד להורים, ובכלל לכל הסובבים אותו. לא אחת אני עצמי מוצא את עצמי מדבר איתו, בקש את הצעתו. ילד מלא ברכה. בכל מקום שנגע בו, היה בו ברכה. ילד פלא. כאדם מאמין, אנחנו מאמינים באמונה שלמה שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא בעולמו, רק הוא יודע. מדי יום שאני מתעורר בבוקר, אני מגיע לפה לבית הכנסת להתפלל, מיד אני מקבל כוחות, אביעד מלווה אותי בכל רגע מחיי, אותי, את אחיותיו, את אימא כמובן, תמר. בכל רגע ורגע אנחנו חיים אותו. ואחר האסון קיבלתי עליי את המשימה הזו להקים ולבנות פה את בית הכנסת. שנתנו לו המזלות ונתנו לו שכינה לכל... ממש בין שני הדלתות האלה תמנו פה מגילה. במגילה הזו תמונים שמותיהם של ששת הבנים שלזכרם הוקם בית הכנסת והיסודות של בו. מתקיימות פה אזכרות, שבתות חתן, בריתות, חיים חדשים, בר מצווה, בת מצווה, אבי הבן, אבי הבת. רק אתמול זכינו פה לאבי הבת. בזכות זה, בעזרת השם, נזכה באמת במהרה בימינו לגאולה שאנחנו כל כך מייחלים ומחכים ומצפים לה. וזהו. לכל איש יש שם שנתנו לו תקופות השנה ונתן לו עברונו. Thank you.